פשוט היה ממש מזעזע. דיירי הבניין במודיעין עילית, שבו ניסה אתמול גבר לרצוח את אשתו ולהתאבד, עדיין המומים. הילדה שלי חזרה הביתה בשבת. היא סיפרה לנו שיש למעלה הרבה בלגן, יש משטרה, ויש שם שכן אחד דקר את אשתו, ואז הוא קפץ למטה. פשוט ילדים ברחוב צעקו לו, אל תקפוץ, אל תקפוץ, תחזור הביתה שלך. זה קרה אחר הצהריים. הגבר, בן 32, דקר לפי החשד את אשתו בכל חלקי גופה ופצע אותה קשה. אחר כך קפץ מדירתם בקומה השביעית בניסיון להתאבד. הוא נפל לתוך מרפסת של דירת השכנים ואז קפץ שוב ונפצע קשה. במשטרה מספרים שנמצאו סימני מאבק בין השניים. שוטרים נכנסו פנימה, פרצו לדירה וגילו באמת מחזה מזעזע, זירה קשה מאוד, כשהאישה תקועה בכל חלקי גופה. מדובר בזירה באמת קשה, נראה שהיה שם מאבק לא פשוט. אף אחד לא ידע שיש אישה בבית, והיא פשוט לא טיפלו בה, לא ידעו שהיא בבית, כי טיפלו בו. אחרי זה שהתחילו כזה לשחזר איפה הייתה הנפילה, אז ראו את הזוועה בתוך הבית. אני יודע איך זה קרה. השכנים מספרים על זוג שקט ומסוגר, ללא ילדים, שעבר לעיר רק לפני כמה חודשים. במשטרה לא התקבלו תלונות קודמות על אלימות בין בני הזוג. הם היו משפחה מאוד שקטה, הם לא בלטו בבניין. אנשים שכן מכירים, שהיא אמרה שדיברה עם מישהו שמכיר, מכירה אותם, לא היה נראה, לא היה נראה. הוא היה, הבנתי, מאוד גאון גדול, היה גאון, הבנתי, מאוד, אפילו עילוי. לא היה נראה. במודיעין עילית לא זוכרים מקרה חמור שכזה, ונפגעו מכניסת התקשורת לעיר החרדית בשבת. היה פה משהו מאוד כואב. אנחנו יצאתי בשבת בצהריים, בשעה 8 אולי זה היה. עדיין שבת. אני יוצא מהבניין שלי, פרעי עיתונאים, עומד מול הבית. אנשים פה היו באלם, אנשים... וכן, היה חלק שהתחילו לצוק. תחשבו שזה מתפתח לאקשן, זה היה ממש לא נחמד. השניים עדיין מאושפזים בבית החולים תל השומר במצב קשה, ובמשטרה מעריכים שיוכלו לחקור כבר מחר את הגבר החשוד בניסיון רצח אשתו.